אל הפרשה, אל תולדות. יש כמה עניינים, כיוון שאנחנו מבינים שזו המקום שבו יש לנו ביטוי של של הברכה, של הבירור, של הבירור בין האחים, של התיקון, של מי שיהיה מסוגל לתקן את את החטא של של הנחש, אוקיי? האם זה ימשיך להיות השאלה ששואלת פרשת תולדות, האם אנחנו נמשיך להתפתח על פני הפיתוי של הנחש, זאת אומרת של הרצון לקבל לעצמי, או אנחנו נצליח להתפתח על פי התיקון, כן, שעושה יצחק ברגע שהוא נותן את הברכות ליעקב. אנחנו צריכים להבין לעומק מדוע בעצם באופן טבעי מעדיף יצחק את עשיו, מה מתערב שם, איזה תובנה מתערבת שם, ואיך זה מתגלה גם ליצחק, כשנכנס דווקא עשיו אחרי שיעקב והשכינה יוצאים מהברכות. מה מקנה ליצחק בעצם את היכולת ואת הזכות לברך? מה המשמעות של הברכות? כמו שאמרנו, הברכות עניינם מתן כוח להביא לגמר התיקון. כן? זאת אומרת, לתקן את הבחינה ד' עצמה. Okay. אנחנו רואים כבר גם את חלק מהקשיים שחוזרים, זאת אומרת, עניין ההכרות או המאבק על להיות הנושאים של המשך התולדות, של התהוות ישראל במציאות, כן? להעביר את זה מהמחשבה של הבורא על ישראל, לישראל המציאותי הנמצא, כן? שזה משמעות חשובה ביותר. מה העניין של עולם הזה ועולם הבא ביחס לברכות? מה בוחר יעקב? באיזה ברכות הוא בוחר להשתמש? ומה הוא דוחה או לא משתמש בהם כדי שישראל העתידי יוכל להשתמש בברכות האלה? כל הדברים האלה, גם שזה מתחיל מרגע הפגישה, אפשר לומר, בין יצחק לרבקה. אוקיי. אז רגע הפגישה כמובן קורה בחיי שרה, לפני התולדות, ואז אנחנו רואים את זה, אני רוצה להתחיל משם. אנחנו מתחילים בעצם מחיי שרה, שזה פרק כ"ד, פסוק סמך ב', במידה רבה הרבה מהשנה אנחנו עוסקים בעניין התולדות. אבל אנחנו רואים שפה יש לנו את הפרשה, שזה השם שלה. אנחנו מבינים שרבקה עוברת את המבחן של צדיק דמידת החסד. כן? אחרי שבעקדה יצחק מתקלל במידת החסד, ואברהם מתקלל במידת הדין או הגבורה של יצחק. אז עכשיו, מה בעצם פוגש יצחק? מאיפה הוא בא, ומה המשמעות של מאיפה שהוא בא? אז אנחנו קוראים סמך ב', פסוק סמך ב', פרק כף ד' בראשית, שזה עדיין בתוך חיי שרה. ויצחק בא מבו, באר לחי רועי, והוא יושב בארץ הנגב. ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, וישא עיניו ויער והנה גמלים באים. זאת אומרת, הוא רואה בעצם את תחיית המתים, שזה בא דרך הגמלים, או האורות של גמר התיקון שבאים, שנושאים את רבקה, או היא נישאת עליהם. הוא רואה את האורות שאיתו הכלי שלו צריך להיפגש, והיא רואה, כן,
זה, אנחנו כאילו נקודת המבטו, כן? ועכשיו אנחנו עוברים, אם תרצו, המצלמה עוברת אליה, כן? ותישא רבקה את עיניה, ותר את יצחק ותיפול מעל הגמל. והיא שואלת, ותאמר אל העבד, מי האיש הלזה ההולך בשדה לקראתנו? ויאמר העבד, הוא אדוני. ותיקח את צעיף ותתכס. אוקיי. זאת אומרת, זה כבר, יש הרבה, האופן שבו אנחנו רואים את הכיסוי חוזר בכל, בכל הנקודות שעניינם אורות משיח. הראשונה שמכסה על פני אורות המשיח היא רבקה. אנחנו נפגוש את זה גם בעניין תמר, כן? שמכסה את עצמה או מתכסה כדי להביא את יהודה, כן? וכדי ללדת את פרץ וזרח שמהם יצאו. וגם אפשר לומר שהכיסוי של רות הוא יותר הלילה, שהיא הולכת לישון את הלילה למרגלות, כן? למרגלות בועז, אוקיי? אז כל ה... אפשר לומר שכבר במפגש הזה של מה שרואה יצחק, כן? של החיים העתידיים, של אורות המשיח, דרך רבקה שזה רב-קו, אוקיי? הקוף והחף מתחלפים, אוקיי? אז יש בה כבר ברב-קו, שקו זה האמירה, זה ביטוי של השכינה המדברת, זאת אומרת, שהיא מלאה את האורות, והרב זה יהיה הביטוי של עשיו. אז כבר בשם שלה יש את החיבור, אפשר לומר, של עשיו ויעקב, ברב קו. יש לי רב, הוא יאמר, כן, יש לי קול, זאת אומרת, יש לי את הקו, יש לי את השכינה איתי, זאת אומרת, את הכלי המתוקן הרחב. Okay. אז פשוט רציתי להצביע שהמפגש שלהם בעצם מוביל אותנו, יוביל אותנו אל התולדות, וגם כאילו היה לנו, אני רציתי להבהיר, שקודם הבירור היה בשני אנשים, לכאורה אפילו ב, אפשר לומר בזמן אחד. שני אנשים בזמן אחד, זה עדיין צורה של התנהלות של גשמיות. שזה הבירור של, אפשר לומר, עצם ישמעאל ועצם יצחק. נכון? אז זה שני אנשים, בעניין אחד, בתקופת אברהם, ששם צריך לעשות בירור. אז הבירור הוא יותר למטה. אבל כשאנחנו מדברים על שני מצבים, אחד אחרי השני, אחד עוקב אחרי השני, בעניין אחד, זה כבר רוחניות. כלומר, שמה שמתברר עכשיו זה יהיה שליטת הרוחניות. והתולדות זה בעצם שליטת הרוחניות. אוקיי? אז קודם כל, זה גם לתת לנו עוד עיקרון שנכנס הנה. ועכשיו אנחנו נכנסים אל הפרשה עצמה. פרק חפהי פסוק יוטט, שמתחיל את ה... את פרשת תולדות. ואלה, למדנו תמיד שואלה קושר אותנו למה שהיה קודם. אם אלה זה אומר כל מה שהיה קודם, לא שייך, אבל ואלה קושר את כל הבירורים שהיו על יצחק, בין יצחק לישמעאל, כל הבירורים שהיה על רבקה, שמוצאים אותה גם כן מהשורש של אברהם, מבררים אותה, זה ניצוץ שמוציאים ומוסיפים עוביות, ולכן גם אורות מאוד יותר גדולים. והמפגש הזה אומר, עכשיו יש לנו המשכיות, ולכן ואלה. ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. זה גם כן צורה שאנחנו לא פוגשים אותה. לא פגשנו אותה עד עכשיו, שתולדות יצחק בן אברהם הם תוצאה שאברהם הוליד את יצחק. זאת אומרת, זה בעצם התוצאה של העקדה.
ושל הבחירה בחיים. הדגם הדגם המשובש שיבחר הוא של העקדה שבה יש קורבן ושחיטה. זאת אומרת, זה האיש ההוא על הצלב, שזה בדיוק ההפך ממה שקורה בעקדה עצמה. ומה שקרה זה שהתפיסה הזו מחלחלת חזרה אל התפיסה שלנו, כאילו העקדה היא בחירה בצורה של שחיטה, או בצורה של הריגה. במקום להסתכל ולראות שבעצם העקדה היא קשירה שמאפשרת המשך של תולדות, שזה מה שאומר לנו. כתוצאה ממה שקרה, יכול היה יצחק לפגוש את האורח, את אורות המשיח דרך רבקה, ולהמשיך את התולדות, ולכן אמרנו, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, כלומר, הוא שעקד או שקשר את החסדים, ומה שהוליד אותו זה החסדים שקשרו גם אותו. ולכן זה נותן תולדות, זה נותן חיים. והשיתוף הזה של מידת הרחמים במידת הדין, שהיא עניינה או העקדה, היא נותנת לנו את התוצאה של יצחק בן 40. כי אם לא הייתה השיתוף הזה, ההמשך היה צריך להיות על יצחק בן 50. משום שיצא השימוש במלכות בבחינה ד', אז בחינת ה-40, ארבע הבחינות, מאפשרת את ההמשך של התולדות, ולכן והיה יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה, בת בתואל, מאותו שורש, כן, בת אל, בת אל. כן? הארמי, זאת אומרת, כל, איך הניצות הזה הוצא ממילואו של הרמי, מפדן הרם, ויש את אחות לבן הארמי לא לאישה. ואז יש, מתחיל עכשיו, אפשר לומר, הקושי או הניסיון של לעבור מעל הטבע שנוצר עכשיו של השיתוף, אפשר לומר של צמצום ב', איך ממשיכים מעל הטבע שם, כן? אז יצחק עותר להוויה לנוכח אשתו, כי הכרה היא או הוא, ויעתר לו, הוויה ותה רבקה אשתו, מה שבאופן טבעי לגמרי, היא מרגישה שמשהו מרוצץ, ימין ושמאל מרוצצים אחד את השני, ולכן מתאפשר לה, הנבואה שלה מאפשרת לה לדרוש את הוויה. היא לא דורשת את אלוהים, כן? היה סביר, אם אנחנו פה בבחינת דין, או מבחינת גבורה, שכל הזמן יהיה מדובר על אלוהים, ותשימו לב שגם יצחק עותר אל ההוויה, וגם רבקה הולכת לדרוש את ההוויה. Okay. אז הוא בעדה, והיא הולכת לדרוש על העתיד. Okay. אז היא מקבלת לעצמה הנבואה, שני גויים בבטנך ושני לאומים ממאייך, ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ, ורב יעבוד צעיר. זה נאמר לה. אבל אנחנו מדברים פה על עכשיו, וימלאו ימיה על הלדת, והנה תומים, חסר א', בבטנה. ועכשיו אנחנו רואים באמת, את התיאור של עשיו, והיצא הראשון, אדמוני כולו, כעדרת שיער, וקראו שמו עשיו. זאת אומרת, הוא יצא עשוי. כן? כאילו, שלמות. וגם, מה נתן לו את השלמות? האדרת. אדרת השיער, זאת אומרת, כל החסרונות, כל ההתאבויות, השלמות, את האהבה אל האור. בסדר? עכשיו, איפה אנחנו פוגשים שוב את אדרת השיער?
באליהו, כן? באליהו שיש לו, עכשיו, מה ההבדל אם ככה בין אדרת השיער של אליהו לאדרת השיער של עשיו? שעשיו היא נתונה לו. זאת אומרת, רשעים במובן הזה, או במובן של עשיו, של רצונות לקבל לעצמם, יש להם את שלמות הרצונות שלהם, שלמות התאוות שלהם. צדיקים צריכים לתרוח בשביל האדרת, לתרוח בשביל החסרונות, לתרוח בשביל האביות. זאת אומרת, כל ההגיעה של צדיקים, זה בעצם להשיג את האדרת, שיש באופן טבעי לעשיו. לכן צריך תמיד ללכת למקור, כל האבות צריכים ללכת למקור של האוביות, של הרצונות לקבל לתרוח, כדי להוציא את האימהות, את האורות האלה, את הכלים של האורות האלה, ולחבר אותם לעצמם. אבל האדרת, הרצונות, שיעור ההתאבות אל האור, בשלמותה נולדת עם יסב. אין ככה הוא נולד. עכשיו אנחנו יכולים להבין מדוע יצחק באמת מעדיף את יסב. משום שברור שכללות האורות באים על האדרת, על כללות ההתאבות לאור. Okay? אבל, ולכן חייב יהיה יעקב להתקלל באדרת הזו. הוא יצטרך לתרוח, וכדי לקבל ברכה, הוא יצטרך לתרוח להשיג, לא שאנחנו נקרא לזה אחר כך, אותו בגד חמודות, כן? של נמרוד, או בגד הצד, הוא צריך להתקלל בזה בשבילו, זה מאמץ לרכוש את האדרת. זאת אומרת, האדרת הזו ניתנת, השלמות שלה שמשיג אותה אליהו, שהיא מועברת לאלישע, והיא מועברת לאלישע בנקודה מאוד קריטית, שלכאורה אלישע הוא כבר, הוא כמו יעקב, הוא איש תם, יש לו את כל ה-12 בהשפעה, בחסדים, אבל אין לו שום, הוא מגיע עוד רגע למוות, כי נגמר לו הרצון לקבל. וברגע הזה פוגש אותו אליהו ומשליך עליו את האדרת שלו, את כל החסרונות שיוכלו להשלים עד גמר התיקון. קודם כל, זה חשוב מאוד לראות, שההתקללות הזו אומרת שיצחק מבין את השגת האורות של גמר התיקון על דרך צמצום ב', ושמה שנולד ממנו, הבירור הזה, היא אדרת שלמה של התאבות אל האור מצד אחד, ובכלל יעקב יכול לצאת, אם תרצו, בגלל שהוא אוחז בעקב של האדרת הזו. אם הוא לא היה אוחז בעקבו של עשיו, הוא לא היה נולד. לא היה יכול היה להיוולד. אוקיי? צריך לקרוא את זה כך. אוקיי. אז בואו נראה עכשיו, נלך רגע לפרי חכם, בעמוד קמו, קמ"ו. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, פירוש, תולדות הצדיקים מראים לנו כל הקשרים שברמח אבריהם ושסה גידיהם, כי כשם שאין פרצופותיהם דומים זה לזה, כן כך אין דעתן שווין זה לזה. ואינו דומה כלל תולדות יצחק לתולדות אברהם, אף על פי שקלסתר צורתם החיצונה שווה. זאת אומרת, שאי אפשר לקרוא את הניסיונות שעובר אברהם כמבטא את החסד, לניסיונות שעובר, למרות שהם דומים ויש בהם המשכיות, לניסיונות שעובר יצחק. כלומר, וכאן מפרש את הטעם, משום כי אברהם הוליד את יצחק. לא היה להם שום מטרה אחרת, זולת להוליד את יצחק. ורק ביצחק יש את גמר צורתו וגמר תיקונו, בסוד התחייה השלמה הכללית. אנחנו תמיד קוראים על יעקב כבחיר האבות, כי הוא קו אמצעי והוא צורת התיקון.
אבל איפה נמצאת מטרת התיקון בשלמות התיקון ביצחק? כמו שאנחנו רואים. כי אברהם, המטרה של כל קיומו היא הייתה להוליד את יצחק, את האפשרות של הגבורה ואת הכלי הזה, את, ה, את, כל, את צורת תיקון האדרת של הרצונות לקבל, יכולה לקרוא, זאת אומרת, מטרת הבריאה יכולה לממש את עצמה בסוד התחייה השלמה הכללית ביצחק, ודרך התולדות שלו כמובן. וכל זמן השלמות נחשב כלפי אברהם, מה שאין כן בערכו עצמו, כיוון שיש לו כל רמ"ח איברים ושס"ה גידים שהוריש לו אביו ממוחו, לפיכך מחויב גם כן לפרנס כל אחד ואחד ולגדלם כמעשה אביו. אבל כיוון שדעתו ביותר, ביתר שלמות, צריך להמציא פרנסת כל אחד ואחד במידה יותר מרווחת ומותאמת לפי הנפש הכללי שקיבל מאביו. לכן אנחנו רואים בתולדות יצחק שהוא חייב לחזור לכאורה על אותם ניסיונות. הוא יחזור על היציאה לגרר, הוא יחזור על עניין אחותי אשתי, הוא יחזור על כל עניין הבארות שחפר אביו ויחפור אותם מחדש, עד שהוא יגיע לרחובות, שזה, שאותם לא, את הבאר הזו לא הסתמו. Okay. לכן מחויב לחזור על אותם מחסניות, ממש, שהיה שם אביו, ולאכול, ולשתות, ולהזדבק בכל אחת ואחת כמעשה אביו ממש. אבל, וכך אוכל יתאם לו, וכיוון שכך הבן משונה מכך הטעם, האורות המתפשטים, כן? וגם המשמעות, כן? אז הטעם, כיוון שהכך שונה, כלומר כלי הטעם, כלי החוכמה אם תרצו, שונה, משונה מכך אביו, לכן התבשילים והזיווגים גם כן משתנים. אוקיי. ואני גם רוצה להפנות את תשומת ליבנו לעניין של הברכה. למה יצחק נכנס בפרק חפזיין, פסוק א', למצב ותכהן עיניו? אני רוצה לומר שהיא כי זקן יצחק, ותכהן עיניו מראות, זה, ש, זה האופן של האכסניה, כן? של אותו מקום שיצחק מצליח לעבור אותו, באופן שמבחינתו של אברהם הוא היה צריך להיפסק כי הוא לא יכול לשאת אותו, שזה האופל של ברית בין הבתרים. זאת אומרת, הצורה של כי זקן, שבעצם הוא קונה חוכמה ותכן העיניו. זאת אומרת, העיניים שלו יותר ויותר נסגרות אל העולם הזה, אפשר לומר, ותכן העיניו מראות, ויקרא את עשיו, בנו הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני. זאת אומרת שיש שם גם כן את הדיבור הזה של טרום ההקדה בין אברהם ליצחק, אתם זוכרים? כן. ויאמר, עכשיו זה הקשר שאנחנו צריכים להתעכב עליו. ויאמר, הננה זקנתי, לא ידעתי יום מותי. ואתה, סנה כלך, תליחה וקשתך, וצא השדה, וצודה לי צדה, ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי, ואביה לי, ואוכלה, בעבור תברכך נפשי בטרם אמות. כלומר, כשיצחק קושר את האכילה לעצם הברכה. מה, הוא לא יכול לברך אותו? הוא צריך שהוא ילך להביא לו אוכל בשביל שהוא יברך אותו? למה הוא צריך שהוא יצא לצוד? הוא לא יכול להגיד לו, לך תבקש מאמא שתכין משהו לאכול, ואז אני אוכל, אם בכלל. אבל מה שחשוב כאן, הוא הקשר בין אכילה
לברכה. אז יש שם כמה דברים. א', שזו פעם ראשונה שאדם מברך, מסוגל לברך, מכל עד עתה, המברך היחיד היה הבורא. הברכה הראשונה שאנחנו פוגשים היא בספר בראשית, אז זה אומר גם מה הולך להתקן פה. כן. הקשירה הזו של אפשרות של הברכה, קושרת אותנו לכמה דברים. כן. היא קושרת אותנו אל השבת, אל השביעי, אל כל מה שהתרחש מבחינת, זה פעם ראשונה שבאמת אדם נכנס אל המשמעות של יום השבת. עד עכשיו, כאילו לא נת... האדם לא נתן לבורא להיכנס לשבת שלו, כי הוא כל הזמן היה צריך להתערב, כי עוד לא קם אדם שמסוגל לברך. מה זאת אומרת? מסוגל לתת לבורא לצאת אל השבת שלו, ולא להיכנס אל ההכנה לשבת. אז מה המשמעות הראשונה של הכנה לשבת? זה, כדי שהבורא יוכל לשבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. זאת אומרת, העשייה הראשונה של היות אדם יכולת לברך מזה. זאת אומרת שעצם הברכה היא היכולת באמת להשלים את מה שהבורא השאיר לעשות. והאדם הראשון שמסוגל לעשות את זה הוא יצחק. ויצחק קושר את האכילה, את האופן שבו משיגים את האכילה, את האופן שבו היא עושה השלמה לנפש, גם בעניין של צייד, מי נשלח לצייד, ומה זה מאפשר לברך. אומר לנו, ויש לדעת, אנחנו בעמוד כמז, ויש לדעת ששלושה ימים סובבים את כל דרכי השם יתברך ומטרתו השלמה, והם שלושת אבות העולם, אברהם, יצחק, יעקב, נפש, רוח ונשמה. ודומה לאדם שטבע כולו בטיט, תחילה מוציא ראשו לבד, וזה סוד אברהם. הוא מציל את נפש, שהיא סוד, חלק אלוהי ממעל, בתכלית השלמות. נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, דן נפש. שסוד היחידה שלו, נכון? הייתה לדעת יצחק, למדנו היום. כאילו, המלכות, כן, שמכניסה את האורות הגדולים ביותר בעניין של היפוך, היא מקום הלידה של יצחק. ועל כן יש רשות, ליצחק רשות לעייל ונפיק, להיכנס ולצאת, לתוך דמקווה, כן, יום שני, בלא בר. כן, הוא יכול להיכנס אל החושך, זה יום שני, נכון? שלא נאמר בו כי טוב. כן? שזה בעצם החושך של צמצום ב', שזה ותיכן העיניו. כי החושך הזה של ותיכן העיניו, הוא שמאפשר להוציא את האור, נכון? לכן בכלל אפשרי ביום שלישי שיאמר בו פעמיים כי טוב, בגלל החושך של יצחק, בגלל ותיכן העיניו והברכות. זאת אומרת, שהחושך מברך יום שני בלא בר, ואז מת אברהם. מת אברהם זה בעצם, זה ההתרחשות של מכירת הבכורה, שיצחק מוכר, כי יעקב זד נזיד, גם בתוך הזד נזיד יש מה הוא חשב, המחשבות שהוא הזיד על, אבל הוא עושה נזיד, כי הוא עושה מאכל עגול שהוא אותה אבלות על אברהם. זה הסתלקות אברהם. כלומר, כשבאמת יצחק נדבק, יכול להידבק בחושך ולהוציא ממנו אור ברכה, אז
אז יכול אברהם להסתלק, אז נשלם את עבודתו של אברהם, ויצחק יכול לברך מתוך החושך, להוציא את האור ולהמשיך את התולדות בלי בר. ואת התריה הגברים שלו הוא מוריש ליצחק בכללות נקודה אחת, כמו טיפה יוצאת מן מוח האב שמתקבץ מכל תריאג כוחות אביו, עד שמוכן להתפשט ולהתגדל כקומת אביו. ואז מוציא את הגוף שלו מגרון עד הטבור, מתוך תית היבן, תית היבן, זאת אומרת, מתוך השקיעה של הצלם של האדם בתולדות עד כה. כן? מתוך תית היבן, ובזה קונה נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה שלמות, בחינת רוח השם יתברך, בחינת תוך, באותו גוף הנקרא רבקה, והרוח המוצל נקרא יצחק, ויחידה די יצחק נקרא יעקב, ורישא די סב, שהוא סוד השגת היום הראשון שנקרא נשמה, כלומר את יעקב. אמנם תבין צורת היחידה די יצחק בכתוב, ואחרי כן יצא אחיו, שמתחילה נתגלה אדמוני, כולו כאדרת שיער, ועכשיו אנחנו מדברים על אדרת שיער כאדיר במרום, כהוויה נהדרי בכוח. הכוח לקבל את כל האורות של ההוויה, נעדר ומתחזק להפיל הקדושה, וכל זיו ההתרה בכוח מי שחוברה לה יחדיו, וכל שאלה ושאית יוקת שער, כי נהפך השיער, כן, השיער שממנו היה יכול להתחיל בנועם הוויה, האופן שבו עשיו בוחר בו, הוא לחורבן ושבירה. ועד ממני עצמי, ונתקבצו כל העדים לעד מוני, וכל השערות לאדרת שיער. אוקיי. ואחרי כן יצא אחיו. עכשיו, אני רוצה לומר, מי יוצא כאח? קודם כל, הבל. נכון? זה בדיוק מה שאנחנו רואים, קין, ואחריו יצא לא הבל, יצא אחיו, ורק אחר כך הוא נקרא. אז אנחנו מקבלים פה תיקון בדיוק על אותו דבר, יוצא קין, אוקיי. האפשרות של תיקון קין בעשיו, אוקיי? ואחר כך יוצא האח, המשמעות של האח. מה המשמעות של האח שבה נכשל הבל? חינוך קין, לאחווה. כן? חינוך קין לאיך להתקרב אל ההוויה, איך להתקרב דרך האחווה. הוא נכשל, ועכשיו יש מה שנקרא הזדמנות שנייה, ויעקב יוצא כאח שיצטרך לחנך את עשיו בכל הגלגולים שלו אל משמעות האחווה ומשמעות ההתקרבות אל הבורא. אז לכן הוא יוצא כאח. כן? כמו שאנחנו רואים פה, אנחנו חוזרים, זה הכל קורה בתוך פרשה אחת, והנה תומים אמרנו חסרה עליו ובינה, והיצא הראשון אדמוני כולו כאדרת השיער, ויקראו שמו עשיו, ואחרי כן יצא אחיו, ידו אוחזת בעקב עשיו, כאילו העקב של עשיו מחלצת את יעקב, ויקראו שמו יעקב, אבל הוא יוצא קודם כל כאחיו, בדיוק כמו שנולד הבל. אוקיי? באותו אופן שקודם ותלד את קין, זה פרק ד' בראשית, ותלד את קין, ותאמר, קניתי איש את הוויה, זאת אומרת, יש קניין שלם של אור ההוויה, ותוסף ללדת את אחיו. נכון שפה יש הפרשי, הם לא תאומים,
כאילו הם לא יוצאים אחד אחרי השני, כי אין את החיבור הזה ביניהם, באמת בגלל שאין את החיבור הזה ביניהם, אין גם לא יכול היה, אז כאילו התיקון מעליון זה לחבר בעקב, כן, שהם יוולדו אחד תלוי בשני, שלא יהיה הפרש הזה, כדי לאפשר באמת ליעקב לתקן את עניין האח ואת הבל, ולהיות המוביל של גמר התיקון. עניין של הברכה היא בעצם מי שמברך הוא מעניק למבורך את היכולת להגיע לגמר תיקון. נכון. אבל זה אומר שיש בו את הסגולה הזו. כן. כן, אין מישהו, אין דבר, אין שום דבר שיכול לתת או להעניק מה שאין בקרבו. הבקשה הראשונה שלנו זה להצהיר שאנחנו שייכים, שהזהות שלנו שייכת לישראל, זאת אומרת, שייכת גם ליצחק, שבו יש את הסגולה שיש, שאנחנו רוצים להנחיך אותה בנו, לברך אחרים. כלומר, להביא אותם לגמר, לתת להם את הכוחות להגיע לגמר התיקון. עכשיו... לכן, בלי ישראל, אין יכולת לברך, כן? זה מתחיל באברהם, כי בכלל נברכו כל... אבל הוא לא מברך, הוא עצמו לא מברך. רק יצחק, יש בו את הסגולה של היכולת לברך. אליך כפרט אין אפשרות לברך, כשאתה עובד בקבוצה, יש לך אפשרות לברך, מתוך כוח הקבוצה. זאת אומרת, קודם כל צריך להבין שברכה זה לא מה המשמעות של ברכה, לשם מה היא ניתנה, איך אנחנו מבינים את זה? מהשורש שלה. השורש שלה, של הברכה, זה כדי שאנחנו נוכל לממש את מה שהשאיר לנו הבורא לעשות. אז בשביל זה אנחנו צריכים ברכה וקדושה, שזה אומרים, ממלכת כהנים וגוי קדוש. בבקשה. זה שתי השלמות האלה, אז אנחנו צריכים להבין מה העניין של הברכה. זאת אומרת, ברכה היא כדי שנוכל להשלים את מה שהבורא השאיר לנו לעשות. מה השאיר לנו לעשות? גמר תיקון. להביא עולם הבא לעולם זה, נכון? אז קודם כל, יש איזה מין צלילות בראייה הזו, אוקיי? במצב הזה. כל מה שלמדנו היום, גם בתעס, גם בפרי חכם, גם במה שניסיתי לאסוף מזה, הוא התשתית ללימוד של הברכות. מאמר הברכות מתחיל באות קוף למתת, תחזי, בשעתה דאמר יצחק לעשיו, וצא השדה, וצודה לי ציידה, בהה, והוא כמוע, ונפק עשיו, בגין דהתברך מיצחק, דכאמר לי, ואברכך לפני הוויה. דילו אמר, ואברכך ולא יתיר, יאות. כיוון דאמר לפני הוויה, באיש שעתה, הזדעזע קרסי יקרה דקות שבריחו. אמרה, ומה דיפוק חיביה מעינון לבטין, והשתער יעקב בהו. בואו ראה. בשעה שאמר יצחק לעשיו, וצא השדה וצודה לי צידה בהי, כי היה צריך לומר ציד בלא הי, כן, בלא השלמה של ההוויה, או בהרוע. ויצא עשיו לצוד ציד כדי שיתברך מיצחק, שאמר לו ואברכך לפני הוויה. ואילו אמר ואברכך ולא יותר, היה טוב. כיוון שאמר לפני הוויה, באותה שעה נזדעזע כיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא, ואמרה, כי זו השכינה, כיסא הכבוד. ומה זה? הרי יצא נחש מאלו הכללות, וישאר יעקב בהם. ובכדי להבין דברים אלו צריכים לבאר תוכן המאמר כולו. ועברו בדרך היקף בקיצור. ויש להבין מה הם אלו הלבושים, כן? דרבה,
לרווח עשיו מנמרוד. מה הוא הרוויח? מה הרוויח עשיו מנמרוד כשהוא לקח את הלבושים האלה, בגדי החמודות? ומה הפירוש שהן נמרוד והן עשיו היו צודים חיות עם אלו הלבושים? וכן, למה לא לקח עמו את הלבושים באותו יום? ובכלל, מהו עניין הצדה הזו האמור בנמרוד ובעשיו? ואשר יצחק תלה עליה את ברכותיו. ומה עניין הברכות שיעקב ועשיו חרדו כל כך אליהם? והנה סוד הלבושים כבר נתבאר בספרי בית שער לכוונות. שבצמצום בית, אחר שעלתה הית התאה לבינה, וקיבלה הבינה את הצמצום לתוכה, נפרדו זון, זרנפין ומהלכות, מן כל פרצוף ופרצוף. מה נעשה מהם? בית כלים המקיפים המכונים לבוש והיכל, שבעצם הם הכלים שהם סוד מקיף חיה ומקיף יחידה. לבוש ומקיף חיה, והיכל, אם תרצו זה רנפין, ומקיף חיה, והיכל זה מקיף יחידה. הרי שאותו זרנפין שנפרד מכל מדרגה אחר צמצום הבית, הוא נעשה לבחינת לבושים הממשיכים את הערת אור החיה. על פי חוק, כן, ההופכיות בין כלי לאור. אז בחינה ג' מושכת בחינה א'. ועליהם רומז הזוהר, הוא מכונה אותם לבושי מלכות, כלומר הנמשכים מעצם המלכות, מטרם שנמתקה בבינה, דהיינו מעשר ספירות את צמצום א', שהוא זרנפין שהיה במדרגה מקודם צמצום ב', ועתה נבאר סוד הצידה, הנוהג בפנימיות. כבר ידעת, שדומם צומח חי מדבר הגשמיים, נמשכים מדומם צומח חי מדבר הרוחניים שבעולמות העליונים. והם דלת מדרגות שבמוחין זה למעלה מזה. ומוחין דבב קצוות קטנות נקראים דומם וצומח, שהם נפש ורוח. ומוחין דגר נקראים חי, שהם כוללים בהמה חיה ועוף, שהם ג' בחינות של מוחין דגר, שהאדם ממשיך, המשונות זו מזו. והמשכת אלו המוחין דבעלי חיים הרוחניים, שהם גר, מכונה צידה. צייד, ויש צידה דקדושה, שעליה נאמר, צידה ברך אברך, ויש צידה דסיטרא אחרא, שעליה נאמר גיבור צייד לפני הוויה, כמו שנאמר על נמרוד. כמו שנבאר. וזה סוד שאומר על הלבושים, ובואו הווה צד צידה, ובהוא, כי ידעת, שכדי להמשיך גר, צריכים להוריד את ההית התאה מניק ועיניים, במקום השיתוף שלה עם בינה, לפה. שאז חוזרים אחת דקלים למדרגה, ונמשכים אגר דאורות, והורדה זה או זו נעשה על ידי שמתלבש עצמו בלבושים הנעל, שהוא סוד מקיף חיה מצמצום א', אשר שם נמצא היטטאה במקומה בפה, ואחר כך, בכוח הערת הלבושים הללו מוריד היית התאה מניק ועיניים לפה וממשיך הגר, שזה סוד צייד או צידה. והרי שהצידה נעשית על ידי הלבושים. וזה שכתוב בנמרוד ובהוא ובהם הווה צד צידה. כן? וכן בעוד קוף למת בעת הקודמת שכתוב ובהוא הווה נפיק שבהם היה יוצא וצד צידה לסב. כי על ידי הערת חיה של צמצום א' שבלבושים,
וממשיך הגר. הוא כבר ידעת שבעת שממשיך הגר, הוא מחזיר תכף את הגר דגר לשורשם. ותדע שזהו סוד שחיטת הבעל חי, שאור החיים הסתלק ממנה, והוא נהנה רק מהבשר שנשאר אחר השחיטה. שזה סוד וקדגר, שככה מותר לאכול. אתה לא אוכל את האור של הבהמה, באלף. שהוא סוד וקדגר המקובל ונשאר בהתחתון. וזהו צידה דקדושה, שעליה נאמר צידה ברך אברך. מה שאין כן בסיטרה אחרא, שהם אוכלים איבר מן החי, שזה אסור מזמנו של נוח. קודם בכלל לא היה צריך לאסור על זה, אבל מאז זמנו של נוח, שכן אפשר להשתמש בווק, אבל לא... להשתמש בגר זה כמו לאכול עבר מחיה שהיא עדיין חיה. דיינו שרוצים להמשיך ולקבל גם את אור החיים של הבעל חיים, של הבעל חי, שהוא סוד גר דגר. ועליו נאמר, גיבור צייד לפני הוויה. לפני, היינו שמנסה לקחת את אור הפנים, שהוא סוד גר דגר, שרוצים לצוד ולהמשיך עליהם, שזה היה מעשה נמרוד ועשיו. ואתה נבאר סוד הברכות, ותדע שברכה או סוד הברכות הוא נתינת כוח ושליטה לגמר התיקון. אני חוזרת. סוד הברכות הוא נתינת כוח ושליטה לגמר התיקון. מהו גמר התיקון? סוד תיקון המלכות דצמצום א', אם בדרכו של יעקב, שהיא סוד צידה דקדושה, או בדרכו של עשיו, שהיא סוד צידה דסיטרא אחרא. ולהנציח את אותו דרך לנצחיות. זה הרגע שבו, לכן אנחנו מבינים למה הכל מזדעזע, כן? שיצחק שולח את עשיו לצוד צייד. כי זה הרגע שבו זה מוכרע לנצחיות, על ידי את מי יברך יצחק, כי לא יש את הסגולה לקבוע את זה. וצריך שתדע, שהזיווג הגדול המביא את גמר התיקון, הוא כולל בתוכו את כל הזיווגים והקומות, שיצאו בזו אחר זו, בכל משך שיטה אלפי שני, שערכם על ערך הזיווג הזה, הוא ממש כערך הפרטים על הסכום הכללי שלהם. גם בחינות המים נוקבין, העולים לזיווג הכללי הזה, הנה כלל של כל המעשים והאיסורים, שהיו בעולם הזה, בזה אחר זה, בכל היחידים ובכל הדורות במשך שיטה אלפי שני, כן? כל זה הערך של הזיווג הגדול המביא את גמר התיקון. איך יקרה הזיווג הגדול הזה? בשליטה של מי מוכרע עכשיו בברכות? כמו שזה שכתוב, זה שאומר הכתוב, וייתן לך אלוהים מטל השמיים, שהוא זרנפין, ומשמני הארץ היינו הנוקבה, שברכו שיזכה לכל הקומות של זיווגי זון, בשיטה אלפי שני, דיינו שיקללו לך בזיווג הכללי שתזכה אליו בגמר התיקון. ורוב דגן ותירוש, שכל המוכן המכונים לחם ויין יתקבצו אליך. יעבדו חעמים, היינו שכל מיני העבודות שיעשו כל העמים, כל הרצונות לקבל, יכינו את יהיו הלבוש של הצדיק. כן? זה דרך אחת.
שכל מיני עבודות שיעשו כל העמים, בהתקדמות הטכנולוגית, המדעית, התודעתית, בשיתוף שלך, יהיו כל אלה בשבילך שתקבל אותך וישלימו אותך בסוד הזיווג הכללי, שתזכה על ידיהם בגמר התיקון. וישתחוו לך לאומים, היינו כל האיסורים שבעולם, יקבלו אז את צורת ההשתחוות אליך, ויכללו לך במים נוקבין של בכל מה שהעלית כחיסרון של הזיווג הכללי הזה. הווה גביר לאחיך שהדרך שלך יישאר לנצחיות, והדרך של אחיך יהיה לך למסייע, כמו עבד המסייע לאדונו, וכל מה שקנה עבד קנה רבו. והשתחוו לך בני אמך, היינו האיסורים, שיקללו בהמן של אחיך, יקבלו צורת השתחוויות לך. עורריך ארור, כל מי שיחלוק על דרך שלך, יקולל. ומברכך ברוך, כל מי שיודע ויקבל את הדרך שלך, יהיה מבורך. והיה דעתו של יצחק לברך את עשיו בהם. ובזה תבין מה שאומר הזוהר, אי חס ושלום, בהו זימנה יתברך עשיו, לא ישלוט יעקב לאלמין. כי כל המעשים הטובים של יעקב, וכל האיסורים שסבל, לא היו אז אלא לתועלתו של עשיו. דנו בכדי שעשיו יזכה לזיווג הגדול של גמר התיקון, ובכדי שדרכו יישאר לנצחיות, חס וחלילה. דיינו דרך הצידה של סיטרא אחרא, כנ"ל. וזה שכתוב כאן, שכותב כאן הזוהר, בשעתה דאמר יצחק לעשיו, וצי השדה וצודה ליצידה בהי, בהוויה, כי הוויה הוא סוד עצמות המלכות. דיינו, המלכות זה צמצום א', זה ה' אחרונה, שעליה אמר לו שיצוד אותה, דיינו שימשיך לה את הגר המכונה צידה, שזה נעשה רק נגמר התיקון, בסוד זיווג הכללי. וזה שכתוב, והי יומה לא נטילון ונפק לחק לה. כי מאחר שאמר לו צידה עם ה', דיינו שימשיך את הגר דצמצום א', אם כן, לא יועילו הלבושים הללו, שהלבושים האלה מועילים רק לגר של צמצום ב', כן, גר דבק. זה שכתוב, דאילו אמר ואברכך, ולא יתיר יאות, אבל כיוון שאמר לפני הוויה, הזדעזע. כי לפני הוויה יורה על גר דגר, הנקרא אור הפנים, שהיא צידה דסיטרא אחרא, וצידה דנמרוד, שכתוב עליו, כמו שקראנו, גיבור צייד לפני הוויה. ולפיכך, נזדעזע כיסא הכבוד, ואמרה, כיוון שצידה הזו היא סוד הסתת הנחש את חווה לעץ הדעת, שהביא הכללות לעולם, ולא עוד, אלא שישאר גם יעקב בהם, כי הברכות יהיו קובעות או קובעים את דרכו של עשיו לנצחיות, ויעקב יהיה כפוף לו כעבד לפני רבו, וכללותיו של עשיו תרבוצנה עליו, ולא תהיה לו שום עצה. ובזה תבין תשובת יצחק לעשיו, אחרי שהוא נכנס, אחרי שעשיו נכנס, לאחר שיצחק ברך את יעקב, הן גביר שמתיב לך, כי אחר שקבע את יעקב לאדון, אין לו עוד שום ברכה
ועד עשיו. ואין לתמוע איך רצה יצחק לברך את עשיו, ולקבוע דרך צדה בסתרה אחרה לנצחיות חס וחלילה. כי שאלה זו שואל הזוהר, ואם, והיא תאמה, כן, איך אפשר, כן, אם תתמע, איך לא ידע יצחק את כל צורות הרע דעשיו, ותרץ שם שהשכינה רצתה שיתברך יעקב לא מדעתו של יצחק. דהיינו כדי שיצחק ימשיך את הברכות השייכים לעשיו ליעקב. דהיינו את הגר דגר, כדי שהם יתקללו בתוך דרכו של יעקב, שזה סוד הכתוב, הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו, ואין להאריך עוד. אבל ללמוד יש עוד הרבה.